בשבוע שעבר דיברנו מעניין העקדה, כמה מעלת העקדה הייתה גדולה ועצומה, ושהמקום הזה שהוא הר המוריה נבחר למקום של תפילה, ששם בהר המוריה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו, שם זה מקום המקדש. המקום הזה נבחר להיות מקום המקדש, הר הטוב הזה והלבנון שמלבין עוונותיהם של ישראל. ההר הזה נבחר להיות מקום של תפילה, שנאמר כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כמה כוח השקיע אברהם אבינו בהר הזה, הר השם ייראה. וכמה כוח יש בתפילה, כי התפילה היא כנגד הקורבן. אומר הרב, הקורבנות והתפילה עניין אחד להם. צריכים כוונת הלב? קורבן שבא בלי כוונה, הגמרא אומרת שאם אדם בא ומקריב קורבן ואין לו כוונת הלב, הוא לא מתחרט על העוון שעשה, על הקורבן שהוא הביא, נאמר זבח רשעים תועבה. לא רק שהוא לא עשה כלום, תועבה. ומחשבה טהורה שהתנדב האדם עצמו לעבוד את בוראו בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו. ובהם מתקרב האדם אל בוראו להתדבק אליו דבקות גמורה, לבלתי היות מחיצה מפסקת ביניהם. לכן הוא אומר לקורבנות, לרצונכם תזבחוהו. צריך רצון. לא סתם יביא קורבן. למה לירוב זבחכם, אמר השם? אני צריך לקראת תביא קורבן. הכוונה שמאחורי הקורבן. הלב הנשבר ונדקה. זבחי אלוהים, רוח נשברה. הזבח האמיתי זה אותו רוח נשבר של האדם. לב נשבר ונדקה, אלוהים לא תבזה. אז שום מחיצה צריך שלא תהיה. ומה עם המחיצות של האדם באמת בינו לבין הקדוש ברוך הוא? זה הרצונות שלו. אני רוצה דברים שהשם לא רוצה. אני רוצה לעשות דברים שהשם לא מסכים להם. והיו בין עוונותיכם מבדילים ביניכם ובין אלוהיכם. זה המחיצות. הרב הרבי מקוצק היה אומר, וכי תזבחו זבח של עמים לרצונכם, וכי תזבחו זבח תודה לזבח, לרצונכם תזבחו. אומר אדמו"ר מקוצק, אתה רוצה לזבוח, תזבח את הרצון שלך. את זה תזבח, את הרצון תזבח. אני רוצה ואני זובח אותו, אני מוותר על הרצון. אני מוותר על עצמי. אני לא רוצה כלום, אני רוצה דבר אחד, לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה הרצון הכי גדול שלי. לדעתכם זבחו. מכאן למתעסק בקודשים שהוא פסול. מה זה מתעסק בקודשים? הוא עושה את זה כמתעסק, בלי מחשבה. ואומר, ולא יחשב בו מחשבה אחרת, שאם חשב אחת באחת עבודות אדם שהם שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה לאכול מן הבשר חוץ למקומו, ולקח פיגול, לחייב קראת מי שאוכל את זה. חוץ לזמנו, שחשב להקטיר חוץ למקומו, חוץ לזמנו, פסול, זה פיגול. ועל התפילה הוא אומר, ולעובדו בכל לבבכם, איזוהי עבודה שבלב, הווה אומר, זוהי תפילה. ואומר, אל האח דיאן פלחלל בתדירה, כך מדובר אצל דניאל. שדניאל התפעל בקדוש ברוך הוא כל הזמן. וכי יש עבודה בבבל? איזה עבודה? הוא עובד את השם, מה עבודה? אלא זו עבודת התפילה, ואומר, תפילה לעני כי יעטוף. ואומר, וישפוך את נפשי לפני השם, ואומר, נישא לבבנו אל כפיים, וגומר. ואמרו חז"ל, אין עומדים להתפלל מתוך כובד ראש, שנאמר, עבדו את השם ביראה. החסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת ומתפללים כדי שיכוונו את ליבם למקום. אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. מה זה לא יפסיק? לא שאסור לו ללכת, יש כאלה מבולבלים, רואים איך הוא שולחן ערוך לא יפסיק, חושב שאסור ללכת. לא, חש תלך, רק לא ידבר, לא יפסיק. הגמרא עושה שם חילוק בין נחש לבין הקרב, בין נחש מזיק, בין נחש מסוכן, זה לא מסוכן. אמרו חז"ל, שיוון תפילתם נשמעת ואחד מהם שאין פי וליבו שווים. לפי הוא בשפתיו כי בדני וליבו רחק ממני, הוא מתפלל אבל ליבו בא לעימו, שנאמר ויפתו בפיהם ובלשונם יחזבו לו. אז הוא שקר בלשון שלו, יחזבו זה לשון כזב. אמר רב הונא בר ביסנא, אמר רב שמעון חסידא, המתפלל צריך שיראה עצמו כאילו שכינה שרויה כנגדו, שנאמר שיוויתי השם לנגדי תמיד. בחייה ורבי שמעון ברבי אבויית ונפקא מילתא מבינייהו, ישבו ודיברו. מה יצא? איזה דיבור יצא להם? פתח אחד ואמר, המתפלל צריך שייתן אליו למטה, שנאמר, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. פתח ודח ואמר, המתפלל צריך שיכוון ליבו למעלה, שנאמר, נישא לבבנו אל כפיים אל אל בשמיים.
כן? לכן אנחנו צריכים לדעת שעבודת התפילה זה אחד העבודות הגדולות ביותר. ולעובדו בכל לבבכם זו עבודה שבלב זו היא תפילה. למה התפילה היא עבודה כל כך גדולה? מה יש בלי עובד? בלי, מה יש בזה? להגיד מילים זה נקרא עבודה? מה עבודה בזה? אלא אם כל אחד מביתנו יתבונן, נראה שזו העבודה הכי קשה בעולם. קחו דוגמה. אמרתי למישהו פעם, אתה רוצה לראות שיש אלוקים? אני בטח. אמרתי לו, בלי ניסים, בלי מופתים, לא יראה לך לא קריאת ים סוף, ולא ירידת המן, ולא בירה של מרים. אני לא אראה לך משיש שמקדש יורד מן השמיים, ואני לא אראה לך איך אש, המים לא מכבים את האש. לא, לא, לא אראה לך את זה. אמרתי לו, קח דבר הכי פשוט בעולם. לך תתפלל תפילת 18. אמר לי, מה הקשר? אמרתי לו, קח ספר. תקרא סיפור איזה שאתה רוצה. קח כתבה בעיתון, תקרא אותה. יהיו לך הפרעות? אתה קורא את זה חלק. בוא תפלל 18, תגיד לי אם הצלחת לראות משהו, אם אתה לא בא לך 700 אלף מחשבות. למה? מה קרה? למה שקראת את הסיפור, או את העיתון, או יפתח השם את פי העתון, או שאני לא יודע מה קראת, לא הפריע לך. מה יש להפריע לך? יצרה אין לו מה להפריע לך. אתם יודעים, פעם איזה מישהו בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין, אתה חייב לעזור לי. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אני יש לי חנות, וחבר שלי יש לו חנות. שתנו יש לנו חנות, חנות ליד חנות, אני מגרש זבובים, והוא לא מפסיק לעבוד. ים כסף, חס ושלום, אני אין איזה, אין הצרה בו, אבל מה איתי? אמר לו, רב, תגיד לי את האמת. מה החבר שלך עושה בזמן שאין קונים? אמר, כמעט זה לא קורה, אבל אם יש כזה דבר, הוא קורא תהילים. אמר לו הרב, טוב, ואתה מה עושה כשאם לך קונים? אמר לו, אני קורא עיתון. אמר לו, תבין, חבר שלך קורא תהילים, אז יצרה שולח לו כל הזמן קונים, להפריע לו לקרוא תהילים, אבל אתה שאתה קורא עיתון, יצרה לא שולח לך קונים, שתמשיך להתעסק עם היצר הרע. הבנת? אז ישר, הוא אומר לך, תמשיך לקרוא עיתון, אל תיכנסו, אל תיכנסו, שימשיך המשוגע הזה לקרוא עיתון. הבנתם? יצר רע לא מפריע בדברים טובים, רעים, רק בדברים טובים. אתה בא לעשות משהו טוב, 1,701,000 מחשבות. נהיה לך בלבולים, נהיה לך קושיות, נהיה לך, פתאום עולה לך הבנק, פתאום עולה לך הביטוח לאומי, פתאום עולה לך, לא יודע מה. מה זה? אתם ראיתם פעם אחד, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, אחד ששוכב שקית זבל, הולך עם שני שומרים? מי שיקח את זה, ייתן לו גם, יגיד לו, תודה רבה, תקח את זה. ראיתם אחד ששוכב שקית של שק של דולר, עם איך הוא הולך? ראיתם את הרכב של הברינקס? יוצאים שם שניים עוזים, מסתכלים לצדדים, מה קרה? הביאו כסף. כמה שהדבר יותר יקר, השמירה יותר גדולה. תדעו לכם רבותיי, תפילה זה דברים העומדים ברומו של עולם, כרום זולות לבני האדם, דברים העומדים ברומו של עולם, ובני האדם מזלזלים בהם, וגמר אומרת שזו תפילה. שם היצר המשקיע כל הכוח. למה הוא יודע? הגמרא אומרת, דע לך, אין לך גדול יותר מן התפילה, שאין לך שערה. אין לך גדול יותר ממשה רבנו במעשים ובתורה. מכירים מישהו יותר גדול ממשה רבנו? עד חפשורים. משה רבנו. אדון כל הנביאים. אותו אחד שהגיע למעלות הכי נשגבות בעולם. בת חסרהו מעט מאלוהים זה משה רבנו. תפילה למשה איש האלוהים. אי אפשר לתאר. באותו משה רבנו אומר את הגמרא, תראה כמה תורה היה לו וכמה מעשים טובים. ובכל זאת, כשרצה לבקש בקדוש ברוך הוא, לא ביקש לא בזכות התורה, בזכות מעשים טובים. אלא ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. לא בא אלא בתפילה. אין למעלה מזה. אדם צריך לדעת שמעלת התפילה גדולה ועצומה, ויצר הרע לא ייתן לך להתפלל. לא ייתן לך להתפלל. ועל כל דבר צריך להקדים תפילה. אין דבר בעולם, לא משנה מה שאתה עושה ולא עושה. דרך כלל לא תתפלל, זה לא ילך טוב. תתפלל לפני. לא משנה מה שאתה לא עושה, אתה הולך חתן בן, אתה הולך חתן בת. איזה יופי, יופי, אבל תתפלל שם, שרבה שם שזה יצליח. שזה יהיה טוב, תבח שמך לעד, תעזור, שסיימת לשמיה. אם חלילה זה לא טוב שזה יתפרק עכשיו, תתפלל. הולך לעשות איזה עסקה, הולך לעשות איזה דבר. כל דבר, הפה שלו, תראו בשולחן ערוך. גמרא מסכת ברכות, והגמרא מפסקת את זה להלכה בשולחן ערוך. הנכנס לעיר, אז מתפלל אל הקדוש ברוך הוא. והיוצא מן העיר מתפלל. הנכנס למרחץ מתפלל, יהי רצון שתצילני מן האור הזה. אור, היה שם אש בבית המרחץ שלהם. שיצא, אומר, ברוך שהצילני מן האור הזה. אין, אדם שהולך ומקיס דם, צריך מרן שולחן ערוך, אומר שאדם שנוטל תרופה, צריך להגיד בקשה. קחי מקמול, יאללה.
אקמול, אתה מאמין באקמול? זה מה שירפא אותך. הקדוש ברוך הוא הרופא. הקדוש ברוך הוא אמר, תעשה פעולות כדי שהדברים בעולם הזה ייראו כטבעיים, כי השם ישביש את הדברים בתוך טבע, כדי שיהיה ניסיונות לאנשים, ואנשים יהיה לרשעים פתחון פה, יגידו, יש טבע בעולם. הטבע זה בגמטריה אלוקים. אז צריך את ההשתדלות שלך. האמת שההשתדלות לא היא מה שעושה את העניין, השם עושה הכל. אז הקדוש ברוך הוא אומר, רוצה שתתפלל. אז אדם עומד להתפלל, באים לו כל מיני מחשבות, כל מיני בלבולים. באים לו כל מיני קושיות, כל מיני תירוצים, כל מיני זה. אתה הולך לעשות משהו, תתפלל. תבקש מהשם. כל פעולה שאתה עושה, לא משנה מה שזה יהיה. פעם ראו החסידים את הרבי שלהם, מחזיק מסמר, ואומר כמה מילים. ומה זה הרב? יש ברכה, ברוך אתה, השם, אתה יכול לתקוע מסמר בקיר, מה אמרת? אמר, תפלל לשם שאני אצליח לתקוע את המסמר בקיר. ומה צריך לבקש? אמר להם, תראו לצלכם שאני אדפוק את זה באצבע. צריך גם על זה לבקש. זאת אומרת, עד לפרט האחרון. אז מרן אומר, לפני שאדם לוקח תרופה, לפני שאדם מקיז דם, צריך להגיד לפני כן, יהי רצון מלפניך, השם אלוהי ואלוהי אבותי, שיהיה עסק זה לי רפואה שלמה מן השמיים, כי רופא חינם אתה. בלע את התרופה, בלעת, ברוך רופא חולים. אני לא מאמין בתרופה, אני מאמין ברופא החולים, שהוא הרופא. אני לוקח תרופה? אתה ציבית אותי. ניתנה רשות לרופא לרפות, תעשה את שלך, ואני אעשה את שלי, עשיתי. עשינו מה שציביתנו בתורתך, הקדושה אומרים הכהנים. גם אתה תגיד, עשיתי מה שאתה ציבית אותי. היה פעם רבי ישראל, ברוך השם טוב עליו ושלום, שתגן על כל ישראל, ענק שבענקים היה. אפשר לתאר בגדולתו. הוא רבי ישראל, ברוך השם טוב, הוא פעם אחת שלח אחד התלמידים שלו להכין לו יין לפסח. אתם יודעים את זה יין לפסח של הבעל שם טוב? זה היה בשיא השמירה, אותו תלמיד באמת הלך, וחודש שלם טרח להכין יין בשביל הבעל שם טוב, לילה לסדר. הוא היה כל כך שמח שהכל ברוך השם הולך לו חלק. והנה רבותיי, כמה ימים לפני הפסח, הוא בא וכל כולו שירה וזמרה, להביא לבעל שם טוב את חבית היין. אבל השמחה שלו לא ערכה. התנפץ לו הכל בתוך הפרצוף שלו, מסכן עבודה של חודש, בן רגע נרדה לתימיון. מה קרה? באמצע הדרך, היה שם אצלם ברוסיה, שם היה אסור להסתחר ביש, יין שרף, מה שנקרא, ערק ובודקה, זה היה עבירה על החוק. אז יין זה היה בסדר. אז הגוי פתאום עצר אותו הרוסי, אומר לו, מה יש לך פה? אומר לו, זה יין. פוטה אחת, הוא אומר לו, פוטה איזה יין, תיגע את הגוי, תהפוך את זה ליין עשר. לא הסכים, פתח את החבית, הוא הכניס בפנים את המקל שלו, עשה ככה, טעם, אמר לו, לך. גוי שהכניס את זה בפנים ושכשך, זה יין עשר. תוך שנייה, כל מה שהוא עשה, הלך לאבדור. בא את זה לבעל שם טוב, כולו בוכה, כולו זה. אמר לו, הבעל שם טוב, ידעתי בני, ידעתי, אני יודע. אני יודע את הצער שלך, אני יודע את העמל שלך, אני יודע את הטרחה שלך. הכל עשית טוב, דבר אחד לא עשית. תגיד לי, לפני שעשית את היין, התפללת שתצליח או לא? אמר לו, מה? לא, לא התפללתי. אמר לו, יופי. וזה בסוף, כל מה שעשית, הכל נפל. מנחמן ברסלב, עליו שלום, כותב שאפילו שדבר אדם עושה דבר, והוא מצליח בו, אם לא יתפלל, יש בו חיסרון ברוחניות שלו. לא טוב. כל דבר תתפלל. לא משנה מה, לא משנה מי, דברים שאני אומר לך הכי פשוטים בעולם. אתה הולך לקנות נעליים, תתפלל. אתה הולך לאיזה מקום, עושים צור חנייה, תתפלל. אתה רוצה, שם, תעזור לי, ריבונו של עולם, אני צריך זה וזה. ריבונו של עולם, אני הולך לעשות זה, תעזור שיהיה לי הצלחה בזה, הצלחה בזה, לא ירמו אותי, ולא ישקרו אותי, ולא יגזלו אותי, ולא זה. אז אני הולך לעבוד, נכון, אני הולך לעבוד, זו גזרה שלך, אבל תעזור לי שיהיה לי פרנסה, שזה יהיה בקלות, שזה יהיה ברווח, שלא יעונו אותי, שלא יגנבו אותי. כל הדברים הללו, אדם צריך להתפלל. הדברים שבאים ככה, יאללה, זה בא. והתפילה היא מועילה בכמה אופנים. דבר ראשון, במה היא מועילה? בעצם התפילה, שבעזרת השם תפילה תתקבל, אתה תצליח. ב' במה היא מועילה? לאמונה שלך. שאתה תדע שהכל מאיתו יתברך. שאתה כל הזמן מרגיש שאתה מדבר עם השם על כל דבר, אתה מרגיש באמת, הכל בידו, המפתחות אצלו. שאתה עושה לבד ולא מתפלל, אז אתה מאמין בכוחי ועוצם ידי. ג' אחרי שאתה כל הזמן מתפלל, גם אחרי שתצליח, אתה לא תגיד אני הצלחתי. תגיד שתבח שם הולד, התפללתי, אז הוא ענה לי. אז מה אתה? שתבח שם הולד, אז אני... אין לי במה להתגאות. אתם מבינים? בכוח של תפילה אני מרוויח עולמות. תפילה זה חיבור. תפילה זה חיבור. כשאדם מתפלל, הוא מתחבר לקדוש. אז אדם כל הזמן צריך להתפלל.
אף על פי שהאדם רואה שלכאורה אולי דברים נתקעים, התפללתי על זה כבר כמה פעמים, אכפת לך את זה. המצווה שלך היא להתפלל. אתה לא מתפלל כדי להכריח את הקדוש ברוך הוא לעשות את מה שאתה רוצה. אתה מתפלל כי אתה צריך להתפלל. אם יעשה הקדוש ברוך הוא בקשתך או לא, זו עוד שאלה. הוא יחליט. אם הוא רוצה יגיד כן, הוא רוצה יגיד לא. וזה גם לטובתך. צריך להאמין באמונה שלמה שזה לטובתך. אדם לא יכול לבקש דברים ולחשוב שזה מה שטוב לו. הוא יודע, חושב שזה טוב לו. אולי זה לא טוב לך. מה אתה יודע? אולי המצב עכשיו שנראה לך הכי גרוע זה הכי טוב בשבילך עכשיו. אתה לא יודע כלום. אז אדם צריך להתפלל. להתפלל. תעשה את העת שלך. הוא כבר יעשה את שלו. הרב מספר שהיה אחד שהתפלל והתפלל והתפלל שהוא רוצה, ראה איזה מישהי נדלק עליה ולא נכבה. נהיה מדורה. כל המוח שלו חושב רק עליה. יושן איתה, קם איתה, אוכל איתה. כל המוח שלו בא. נהיה כבר כמעט חולה. והוא מתפלל, השם תן לי אותה, השם תן לי אותה. שמע אותו הרב. אמר לו, מה אתה עושה? אסור להתפלל ככה. אולי היא רעה בשבילך. הנך מת על האישה אשר לקחת. אתה רוצה למות? תגיד לה, השם, אם זה טוב בשבילי, תן לי. ואם לא, תעיף אותה גם משהו יותר רחוק. אתה לא יודע. מה אתה יודע? אתה יודע מה טוב לך? אתה חושב שאתה יודע. כל אחד חושב את עצמו חכם גדול. אתה לא חכם. אתה לא יודע עתידות. על פניו זה נראה לך טוב. אתה יודע אם באמת זה טוב או לא? בחיים לא. בחיים לא. לכן אדם צריך לדעת שצריך להגיד לשם, אם זה טוב לי, תן לי. ואם לא, לא. אל תיתן. זה נכון. ולא לבקש דברים שאדם יודע שהוא מבקש ואחר כך מי יודע, מחריתם ישורנו. ביקשת, קיבלת. לא טוב. אלא מה? מה טוב, טוב, מה לא טוב, לא טוב. וזה באמת, הוא הביא את זה על הדמעות. אני רק אזנק שנייה אחת לפה, ליהוד א', והמתפלל בדמע תפילתו נשמעת. אדם שמוריד דמעות, שערי דמעה, מיום שחרב בית המקדש, גמרא, אומרת במסכת ברכות, מיום שחרב בית המקדש, מחיצה של ברזל מפסקת בין ישראל לאביהם שבשמיים. שערי דמעה, כל השערים ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. זאת אומרת, אף על פי שיש מחיצה, דמעות, שאלו פעם את הבבא סאלי, מה הפשט בזה? אמר, אני אגיד לכם. גם כשיש שער ונסגרה הדלת, מים גם מתחת לדלת עוברים. זאת אומרת, דמעות נכנסים גם מתחת לדלת. פלל, תוריד דמעות, יש לזה כוח גדול. ישמע השם כל בכי. אפילו קול של בכי, אפילו לא הוריד דמעות. כך כתוב בימים, בסרט, בימים הנוראים. שאדם שיכול להתפלל ברוב יום הכיפורים בדמעות ובכי יבכה. ואם לא, לפחות יעשה קול של בכי. שנאמר כי שמע השם קול בכי, אפילו קול של בכי, יש לו כוח גדול למעלה בשמיים. אתם מכירים ילדים קטנים? יש כאלה לא בוכים. תסתכל עליו, דמעה אחת אין לו. אבל בכל זאת זה עושה לך משהו, אתה זה הבן שלך. יאללה, בוא, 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 מותק, בוא, חיים שלה, בוא, יאללה, כך. בוא, מה קרה? זה הבן שלך, מה לעשות? אדם בוכה לאבא שלו, זה עובד, אנחנו בנים אתם לאדוני אלוהיכם. בוכה או שעושה קול של בכי. זה פועל את הפעולה שלו שם למעלה בשמיים. ותראו פרשת השבוע שלנו. אנחנו נקרא שבת אלה תולדי יצחק בן אברהם, אברהם הוליד יצחק. והיה יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי, פדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו כעקרה היא. ויעתר לו אדוני ותר רבקה אשתו. רש"י, מה אומר? ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו, מה זה לנוכח אשתו? מולה. הוא בזווית זו, והיא בזווית זו, הוא מתפלל והיא מתפללת. ויעתר לו השם, אמרה במסכת סנהדרין, מה זה ויעתר? עשה ביומה, סליחה. מה זה ויעתר? למה דומה תפילתם של צדיקים? לעתר. מה זה עתר? עתר זה כלשון. מה עתר זה מהפך את התבואה, מה שלמטה למעלה, או מה שלמעלה למטה? כך תפילתם של צדיקים מהפכת מידת הדין למידת הרחמים. ויעתר לו השם, ותר רבקה אשתו. גם יצחק וגם רבקה מתפללים. זה מפה וזה משם. והתפילה שלהם קורעת רחקים בשמעלה בשמיים. ותסתכלו מה שזה. ותר רבקה אשתו. כי עקרה היא, ותר רבקה אשתו.
שרה הייתה עקרה. לא רק עקרה, כמו שאמרנו, אין לה ולד. מה זה אין לה ולד? אין לה בית ולד. אפילו רחם לא היה, והיא נהייתה בהיריון. האימהות הקדושות, רחל, לאה, היו עקרות, שנאמר, ויפתח את רחמה. מכאן שהיו עקרות. פילי פלאות. הגמרא אומרת, שלושה מפתחות בידו של הקדוש ברוך הוא. ארבע מפתחות, זה נהיה שלוש. הסימן שלהם ראשי תיבות מפתח. מם, פי, תף, חף, תף, חת. מם, מטר, פי, פרנסה. אבל זה שלוש, כי פרנסה ומטר זה אחד. ברכת השנים זה ברכת הפרנסה. מם, מם, מפתח. מם, מטר, פי, פרנסה. תף, תחיית המתים. חת, חיה. חיה זה יולדת. ארבע דברים רק ביד של השם, לא ביד בשר ודם. הפרנסה שלך. המטר, לתת מטר ארצך ביתו והלווית הגויים רבים באתר לא תלווה, רק ביד שלו. לא ביד של ביטוח לאומי, ולא ביד של שר הכלכלה, על המחייה ועל הכלכלה ועל הכלכלה שם, זה קלקול אחד גדול. בלבולי מוח. מישהו אמר לי, הרב, אם אני הולך לשידוך וישואל אותו טיבי מפרנס, מה להגיד לה? הוא ציפה שאני אגיד לו שאתה, אמרתי לו, תגיד לה הוא. מי מפרנס? זה אנשים משוגעים? מה זה מי מפרנס? הוא! היי, לפעמים זה לא הולך, הוא לא רוצה לתת לך. הקדוש ברוך הוא לפעמים סוגר. למה? הוא רוצה שהאדם ירים עיניים למעלה. זה הרי ההבדל בין אדם לבין הנחש. הנחש קיבל כללה, לכאורה יותר טובה, הוא צריך לקבל את הכללה הכי גדולה. הוא היה המסית והמדיח. אין עונש יותר גדול של מסית מדיח. הוא פיתה. ומה השם נתן לו? קיצץ לו את הרגליים, עשה לו לשון חתוכה, עשה לו דאבליו בלשון שלו, והוא עושה כל יום ככה, לשון הרע הזה, ועשה לו קסקסים כמו מצורע, ועשה לו צרות שהוא צריך להשיל את האור שלו, הקול שלו נשמע מסוף העולם והצופו מרוב שהוא צורח, כואב לו מאוד בהשלת האור שלו. אבל מה? אבל אמר לו, אפר תאכל כל ימי חייך. הגמרא אומרת, הנחש הזה, אף על פי שהשם קילל אותו, אפר תאכל כל מחייך, איפה שהוא הולך, מצוי לו מזונו. הולך על הקרקע, מצוי לו, מצוי לו, הולך על הגגות, דיש עפר, מזונו, מצוי לו. ותראו את האדם. וזעת אפיך תאכל לחם. מי יותר סובל? תגידו לי אתם. נחש מסתובב, איפה שלא ילך. הייתי לפני כמה זמן, לא יודע, סיפרתי לכם. יש פה בקיבוץ בעירות יצחק. יש שם פינת חי. לא עולה כסף. מי שרוצה יכול ללכת שם מאוד יפה. חמוד מאוד. שם כל מיני דברים יפים לילדים, כל מיני חמוסים, וצבים גדולים ענקיים, וכל מיני דברים יפים, והשפנים. ויש שם חדר אחד כולו נחשים. יש שם גם נחשי בועה ענקיים בחוץ, בתוך אקווריום גדול. אבל יום אחד התמזל מזלנו, והגענו בדיוק, פתחו את החדר של הנחשים, נכנסנו פנימה. בדיוק. גם אותו מזל כפול, הוא בדיוק היה בעל הבית שם, מאכיל את הנחשים, נותן להם עכברים. עכשיו הנחש אוכל עכבר, הוא לא יאכל עכבר מת, ואם עכברי מעבדה מתים, אז הוא מחזיק אותו, יש לו כזה פינצטה גדולה, הוא מזיז אותו ככה, שהוא יחשוב שזה חי. ואז הנחש קופץ, תופס אותו וחונק אותו. מה אתה חונק אותו? זה מסכן, מת בזמן, מה אתה חונק מת? ואז הוא חונק אותו, אני חייב לשבור אותו, הוא מחכה שהוא ימות. זה כבר... גמרו להגיד עליו קדיש, עבר שנה זה. הוא החזיק אותו. פילי פלאות. מה אני אומר לכם? אז היה שם, הייתה שם איזה נחשה, הוא אומר שהיא לא אכלה כבר, חמישה חודשים היא לא אכלה. היא הייתה בהיריון, היא לא אוכלת. זה הפעם הראשונה שהוא נותן לה לאכול. בקיצור, ראינו שם פילי פלאות, ועכשיו הוא אומר, אתם יודעים, בחור דתי, אתם יודעים מאיפה יודעים שהנחש, הכללה שלו היא באמת אמיתית, תראה את זה בפועל. ודאי שהיא גם אמיתית, השם אמר, אבל בואו תראו בפועל, תסתכלו. אומר, תגידו לי, בן אדם שאוכל, הוא לועס, נכון? כשאתה לועס, אתה מרגיש טעם באוכל. אני אשאל אותך שאלה אם תיקח אוכל ותבלע אותו, אתה תטעם? אתה מרגיש כלום. נחש לא לועס. נחש בולע. נחש בולע. בית. תגידו לי, רבותיי, ראיתם פעם בעל חיים שמפסיק לאכול? זה טעים לו כל הזמן אוכל, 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 מבסוט. נחש, רבותיי, זה בעל חיים יחידי
שהוא אוכל פעם בשבוע וחצי. תשים לי ידוע אכבר, מה שאתה רוצה הוא לא אוכל. למה? הוא לא מרגיש טעם. הוא אוכל כי הוא צריך לאכול. הקדוש ברוך הוא נטל ממנו את הטעם. אבל נחזור לעניין שלנו, רבותיי, נחש הוא אחד כזה שלכאורה, בוא הנה, מזונו מצוי לו והכל טוב, והאדם קיבל לכאורה עונש יותר קשה, צריך לשבור את העצמות, להשיג את פיתו, לעשות, להשיג את לחמו, להכיל את, את עצמו, את ילדיו, את אשתו. רק מה? אומרים חז"ל, דע לך, הקדוש ברוך הוא, את מישהו שונא, אומר לו, לך מפה. משל למה הדבר דומה? היה מלך אחד, היה לו שתי בנים, בן אחד היה אהוב ונחמד, אין דברים כאלה. מלך אהב אותו אהבת נפש, והשני היה בן סורר ומורה. המלך כבר היו גדולים, אמר לגדול, בוא הנה, קח $1,000,000, לך. הבן הקטן אמר, אם אבא נתן לאח שלי הגדול, למחר בת הזה $1,000,000, בטח אני הולך לקבל 10. אבא נתן לו $1,000. אבא, מה? מה זה? איפה ואיפה? איפה הצדק? אמר לו, אני אגיד לך. אח שלך, אני לא רוצה איתו קשר, שיקח, שיעוף לי מהעיניים. אותך אני רוצה קשר. יהיה לך $1,000, יגמר, תבוא עוד פעם. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אני אראה אותך כל הזמן. הוא, אני לא רוצה שיבוא, שיקח, שיעוף לי מהעיניים. הוא אומר אותו דבר, נחש, כשהוא אומר לו, לך מפה, לא רוצה איתך קשר. איפה שאתה רוצה, תמצא את המזון שלך, אל תפנה אליי. השם, דבר, לא רוצה לשמוע אותך, סתום את הפה, נתנה עליי בקולה, כן, סייניתי, אני לא סובל, לא רוצה לשמוע אותך. תמיד יהיה לך אוכל, אבל אתה בן אדם. אני רוצה שאתה יהיה לך קשה. פתאום ירד גשם, פתאום לא ירד גשם. אז אתה צריך להרים עיניים למעלה. אנשים היום רוצים גשם, מה אכפת לך? הוא קרוב להייטק, הוא מקבל את הכסף שלו משם. מעניין אותו גשם, מצידו שלא ירד גשם. גשם מצידו זה משהו שמפריע. הגמרא אומרת, מסכת תענית, שהגשמים, אם הם לא היו מועילים לעולם, היו מתפללים עליהם שהתבטלו. הם מזיקים, מפריעים לאנשים. ויש אנשים באמת, מה להוביל לגשם? מי שקרוב לדולר, רחוק מהקדוש ברוך הוא. הוא יותר רחוק מהבורא. כי מה הוא צריך גשם? החקלאי, קרוב לשם. הוא בא לאדמה, הוא זרה. יש פה ים כסף, פועלים, חרישה, הזרעים עצמם, הכל. צנצנו מתי לברכה על כל פני האדמה. אין גשם. כל הזמן העיניים שלו למעלה. אז הוא קרוב לשם. אז השם רוצה איתך קשר, אז הוא נתן לך איזה קשיים שכדי שתרים עיניים למעלה. כדי שתרים עיניים למעלה. ואם אדם מרים עיניים למעלה, אז הוא חוסך מעצמו כל מיני דברים. כל מיני בעיות. פלל. אדם צריך כל הזמן, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. תתפלל. ולהתפלל, ולהתפלל, על כל דבר בעניין. אין דבר שלא צריך להקדים בתפילה. גם דברים שנראים לך הכי מובנים בעולם, הם ממש לא מובנים מעליהם. כלום לא מובן מאליו. אתה בריא? זה לא מובן מאליו. קמת היום בבוקר ולא קמת משוגע, לא נדפק לך המוח? זה גם נס. אתה מריח? זה נס. תשאל מי שהיה לו קורונה, יש אנשים שאין להם ריח. אתם יודעים כמה זה מציק? אתה טועם אוכל? תגיד תודה, יש אנשים אוכלים, הוא כאילו אוכל קלקר. לא משנה מה יאכל בלי טעם, כמו נחש. זה נורא והיום. תגיד תודה. כל דבר שיש לך, כל דבר בעניין, צריך להקדים לו תפילה. פעינו השם ונרפא, אנחנו מתפעלים שהקדוש ברוך הוא יתמיד את הבריאות שלנו. הגמרא אומרת מסכת שבת. לעולם מתפלל אדם לקדוש ברוך הוא שלא יחלה קודם שיחלה. שאם יחלה, אומרים לו, אבי ערבון ויפטר. שנאמר, כי יפול הנופל ממנו. כי יפול הנופל, בר מינני, אדם כבר נפל, ממנו להביא ראייה. תביא ראייה שמגיע לך לחיות. אתה יודעים מה זה? זה כבר נורא והיום. מי יכול לעשות את זה? אחרי כל זה הוא צריך להתפלל. כל השם עולם. תשמור על הבריאות שלנו. תשמור אותנו בריאים. תשמור אותנו שלמים. שנהיה שלמים בגופנו, בכל רמח איברים שסגלים. שנהיה שלמים בנשמה שלנו, בנפש, ברוח. בנפש שלנו, שלא תיפגעים, שלא חס ושלום. שאנשים שיש להם מחלות נפשיות, כל מיני פחדים, כל מיני חרדות, השם יצילנו. השם יצילנו. מה שאני ראיתי אנשים פה, יצילנו הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לתאר ואי אפשר לשאר, אדם נורמטיבי לחלוטין. אשתו, אין דברים כאלה, פתאום בן יום תהפך לו כל הבית. אשתו איבדה את המוח שלה. יודעים כמה כאלה סיפורים ראיתי? מזעזע. נשים... ממש בלבוסטיות שמחזיקות את כל הבית ואת הבעל שלהם ביחד, ופתאום אין כלום. או הפוך.
נורא והיום, שלא נדע, שלא נדע, בר מינן. אז זה צריך תפילות, צריך תפילות, לדעת ש... צריכים להתפלל. ואפילו על התפילה צריך להתפלל. לפני שאדם מתפלל, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו, שיצליח להתפלל. שמור אותי, ריבונו של עולם, שיצליח להתפלל. שלא יבואו כל המסתינים והמקטרגים ויפריעו לי. אתם יודעים מה כותב המשנה ברורה? סימן נון דלת. סימן נון דלת כותב המשנה ברורה שצריך מאוד להיזהר. שלא לדבר בין השתבח, בין, לא לדבר בין ברוך שאמר להשתבח. למה? זה הפסק. הרי ברוך שאמר זה ברכה פותחת, להשתבח זה ברכה מסיימת. מה אתה מדבר בהם? זה הפסק, אסור לדבר. לא משנה מה הסיבה שלך, שיתפך העולם, אסור לדבר. אומרים, לא, אבל, אין אבל, אסור לדבר, אתה לא מבין את זה? מדבר עם הבן שלו, מדבר עם הגבאי, בכבוד, בכבוד, מה זה? מה, בגלל שאתה גבאי מותר לך להגיד בכבוד? סתום את הפה שלך. מה, מי דיחה לדבר? זה לא רב היום. אומר המשנה ברורה, תדע לך, שכתוב, הגמרא אומרת, הגמרא אומרת, שסך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, או דיבר בן ברוך שאמר להשתבח, או בן השתבח ליוצר, מה כתוב עליו? חוזר עליה מאורכי המלחמה. כתוב, מי האיש הירא ורך הלבב? נכון שמה, ודיברו הכהנים אל העם. מה הכהנים אומרים לעם לפני המלחמה? מאיש אשר הרס אישה ולא לקחה, ילך וישוב לביתו, בן ימות במלחמה ואיש אחר יקחנה. מאיש אשר בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו, בן ימות במלחמה ואיש אחר יחנכנו. מאיש אשר נטע כרם ולא חיללו, ילך וישוב לביתו, בן ימות במלחמה ואיש אחר יחללנו. וכולי. ובסוף כתוב, ומי האיש הירא ורך הלבב? ילך וישוב לביתו, ולא ימס את לבב אחיו כלבבו. מה זה הירא ורך הלבב? אומר חז"ל, ירא ורך הלבב מהעבירות שבידו. הוא מפחד, אבל יש לו עבירות. ובאים מבן אדם שיש לו עבירות בשעת סכנה, מלאך המוות מקטרק. דוד המלך אומר בתהילים, למה ירא במהרה, עוון עקבה יסובן לי. במהרה, בזמן שיש רע, יש סכנה, העוון שאדם דש בעקביו, זה מסובב אותו בשעת הדין. עבירות שאדם דש בעקביו מסבבין לו לאדם בשעת הדין שנאמר, למה ירא במהרה עוון עקבה יסובני? אז הבן אדם הזה עכשיו הוא ירא מהעבירות שבידו. לכן הוא חוזר הביתה. למה הוא מפחד למות במלחמה? כי יש קטרוג. שואלת הגמרא, איזה עבירות חוזרים עליה מאורכי המלחמה? מה, בר מינן נפר על נידל, על כרתות ומידות? מה אתה מדבר? מדובר פה על צבא של צדיקים. אומרת הגמרא, סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הוא הניח תפילין של יד, בירך. ובאמצע, תביא כוס מים. תביא כוס מים, צריך לברך עכשיו גם התפילין של ראש. אתה גרמת עכשיו לברכה שאינה, לעוד ברכה. גרמת לברכה שאינה צריכה. אתה גרמת לשם השם לבטלה. אתה נקרא חוטא וחוזר עליה מאורכי המלחמה. אדם שדיבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש חוזר. אדם שסך בין להשתבח ליוצר חוזר. למה? זה עבירות מסוכנות מאוד. שימו לב עכשיו מה אומר המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, מה פשט חוזר עליה? עכשיו שמו פשט אחר. מה פשט סך בין השתבח ליוצר חוזר עליה מאורכי המלחמה? אומר המשנה ברורה, דע לך, כשאדם רוצה להתפלל, תקשיבו טוב, מה קורה? בוינה, הוא בא עם אטום. אתם יודעים מה זה תפילה? זה אטום. הוא בא לפוצץ את כל הקטרגים, כל העולם. הם רוצים לקטרג על האדם להפריע לו. הוא בא, הוא מה, הם יושבו בשקט? זה חיזבאללה זה. לא יושבים בשקט, מה הם עושים? באים להפריע לו. מה אנחנו אומרים? אומרים זמירות. מה זה זמירות? מלשון מזמירה. חותכים אותם. הללויה, הללויה, אל ביתו שמן השמיים, לא במרומים, אלו כל מלאכה ולא כל צבא, וגוזר להם את כל המוח שלהם. אומרים את מזמירה וקוטח להם את המוח. מה קרה? הכל בסדר. אומר המשנה ברורה, דע לך, סך חוזר מאורחי המלחמה. כל אורחי המלחמה האלה, הסית רעך, חוזרים חזרה. כי דיברת, הרסת את כל מה שאמרת זמירות. שמעתם מה שזה? שאדם פתאום נפתח לו ופתאום... בוא נת... תראה מה המעשים שלך עושים. תראה מה מילה אחת שלך יכולה לעשות לטוב ולמוטב. תראה מה הכוח של תפילה. תראה כמה מקטרגים באים להפריע לך. תראה כמה מקטרגים, למה הם באים? גנבים לא באים לגנוב זבל. הם באים איפה יש את העלומים הגדולים. ולתפילה הם באים הכי הרבה. תראו, אפילו בלימוד אין לך כאלה הפרעות. אין בעולם הפרעות כמו של תפילה.
תלמד, לא יחכה להפרות משה תפילה. אתה בא להתפלל, וואו, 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 מה זה? עכשיו אתה מבין מה זה לעובדו בכל דבר, זה חתיכת העבודה. זה חתיכת עבודה. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, לפני התפילה צריך להתפלל שאני אשכה להתפלל. גם על זה צריך להתפלל. גם על התפילה צריך להתפלל. זה היו הצדיקים הגדולים, כל האדמו"רים, כל בחסידות, בוא, כמה היו משתגעים בעניין של התפילה, כמה היו נותנים את נשמתם. ולא סתם, הם התעלו בעבודת השם. כי זה עבודה, וזה העבודה שתביא אותך לעבודה הגדולה ביותר. ולכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אם אנחנו נשקיע בתפילה, שתבח שמו של בורא עולם ויתעלה לעד. לאן אדם יכול לנסוק? איזה גבהים, איזה סיעתא דשמיא, איזה ניסים ונפלאות יעשה איתו הקדוש ברוך הוא. מה? שמור. יענה אמן, בכוונה. קדושה יגיד בשמחה. מה כתוב על הקדושה? אם אדם קצת יסתכל בדברי חז"ל, כתוב בספר רחלות. כתוב בספר רחלות. אמר הקדוש ברוך הוא, ברוכים אתם לשם, דרי שמיים וארץ, אם תודיעו לבניי מה שאני עושה בשעה שהם אומרים קדושה, ואומרים קדוש קדוש ומגביעים את גופם כלפי מעלה, ומשעבדים את ליבם אליי. באותה שעה אני לוקח את דמותו של יעקב, החקוקה בכיסא כבודי, ומחבקה ומנשקה, ומחיש פדותם ומהר גאולתם. שמעתם מילים? אי אפשר להכין את זה בכלל. כאילו, בואי נעים, אנחנו נראה מה הדברים שלנו לכאורה, שנראים כקטנים, מה עשיתי? אמרתי קדוש, קדוש. הרמתי את הרגליים קצת. מה זה עושה? אוי, אוי, אוי. אם היינו יודעים מה המעשים האלה שלכאורה נראים כקטנים, וואה, שמה זה ענק. היינו מבינים כמה נשק יש לנו בידיים. אז היינו באמת משקיעים יותר. כל הבעיה מתחילה מזה של קירום זולות לבני אדם. דברים העומדים בראש שלנו, בני אדם מזלזלים בהם. מה זה תפילה? מה זה כבר יכול לעשות? נראה לך שבגלל שאני אתפלל את זה. הלו, אפילו משה רבנו, שהיה רב המעשים, ניגש בתפילה. אז כל אחד צריך לדעת, להקדים תפילה לכל דבר. לא משנה מה זה ועל מה זה. אתה הולך לקנות אוטו, אתה הולך לקנות בית, אתה הולך לסיישה, אתה הולך לפגישה, אתה הולך לפגישת עסקים, אתה... לא משנה, כל דבר. בונו של העולם. הייתם את אליעזר עבד אברהם? אברהם אבינו שולח אותך, מה אתה רוצה? יש לך יותר מזה? מה אומר לאברהם אבינו? אל תדאג, השם אלוקיי הוא יקרה לפניך. אם אומר לו את זה, מה צריך לעשות? זהו, אברהם אמר להתראות. והוא הולך, והוא רואה שהכל מצליח. ואבוא היום אל העין, היום יצאתי, והיום הגעתי. מי עושה מהלך כזה שלוקח שבוע ימים ביום אחד? קפצה לו הארץ, היה לו נס. נו, אם ראית שכבר יש לך נס, הכל טוב, סע קדימה. מה הוא עושה? הוא עומד ומתפלל. מה אתה מתפלל? תגיד לי. מי צריך להתפלל? אתה רואה שהכל רץ פה, הכל לא על דרך הטבע. הוא למד מאברהם אבינו תמיד להתפללים. האבות היו מתפללים, האימהות היו מתפללות, שרה התפללה ואברהם התפלל, יצחק בזווית זו ושרה ורבקה בזווית זו. והאבות תקנו לנו את התפילות. אמרה מסכת ברכות, תפילות אבות תקנו או תפילות כנגד תמידים תקנו. אבות תקנו, שחרית, מנחה וערבית. מי תיקן לנו תפילת שחרית? אברהם אבינו. יצחק, ויצא יצחק לסוח בשדה, תיקן מנחה. יעקב אבינו, תיקן תפילת ערבית. זה רמוז באותיות שלהם. אברהם, האות השנייה שלו בית, בוקר. יצחק, האות השנייה שלו צדיק, צהריים. יעקב, האות השנייה שלו עין, ערב. כל אחד תיקן תפילה אחרת. אלא מקום אשר עמד שם בתחילה, אין עמידה אלא תפילה. אז כל אחד מהם תיקן תפילה. זה אבות העולם. האבות הגדולים האלה, מה לימדו אותנו? חבר'ה, הכל טוב ויפה, אברהם איש החסד, יצחק גבורה, יעקב תפארת, אבל דעו לכם, צריך תפילה. אז זה מה שאתה רוצה, צריך תפילה. צריך תפילה. תפילות כנגד תמידים תיקנו. קורבן תמיד של שחר, קורבן תמיד של בן ארבעים. תמיד של שחר, תפילת שחרית. תמיד של בן ארבעים, תפילת מנחה. בערבית כנגד הקטר חלבים ואיברים. איזה יופי. קורבן תמיד. מה זה? תמיד. מה זה תפילה? תמיד. תתרגל תמיד להתפלל.
תפילה צריך תמיד. מתי? כל הזמן. על מה? אין על מה, אין דבר שלא. על כל דבר תתפלל. אוי, כמה יצר הרע מנסה להרחיק איתנו, מאיתנו את זה, לעשות לנו את זה כרום זולות, מזוזל, מזוזל. מה להתפלל, מה נראה לך? זה כמה התפללתי, אז אתך, נראה לך שהשם ישמע לי, למה יש לי פרצוף, אני שישמע אותי בשמיים. כל הבלבולי מוח האלה. פנה אל תפילת הערער, ולא וזה את תפילתם, תכתב זו לדור האחרון, ועם נברא יעלליה. הדור האחרון, זה הדור שלנו. תכתב זו. תגיד את זה לכולם, תכתוב להם את זה על המוח שלהם. מה? פנה אל תפילת הערער. אפילו אדם שערער. או, כולם חרפש. קנטו, דתי, לא דתי, חצי דתי. פלל! אין שום קשר בין תפילה לבין מי אתה. תדעו לכם, זה הבעל שם טוב אמר. שאומרים, או, הוא צדיק, אני לא צדיק, תפילה לא... תפילה לא קשורה למי אתה. תפילה זה פנייה לקדוש ברוך הוא. כל אשר יקרא בשמי ימלט. אתם יודעים מה שזה? הזכרת את שמו של הקדוש ברוך הוא, יורד אליך. כל המקור אשר אזכיר את שמי יבוא לך וברכתיך, אני פה. ברוך הוא לא עכשיו עושה שקלולים, רגע, מגיע לו, פלל, הוא פתח בי, אני חייב לעזור לו. לכן רבותיי צריכים לדעת, אין בעולם דבר גדול מהתפילה. ואת זה אמרתי לכם כבר כמה וכמה פעמים, אבל אני עוד פעם חוזר על זה, כי כל פעם אני מתלהב לומר את זה מחדש. אברהם אבינו, תגידו לי כמה ילדים היה לו? אחד? לא, שתיים. אבל אחד חבל שבא. לא, אותו השני חבל שהוא נמצא. מי צריך את העבס הזה? היינו מוכרים להזדקות עליו. צריכים עבס? איך אמרו היום, זה לא עבס, זה הבוס. אין, עבס. זה בעסה. זה בעס. זה עבס. ירחם השם בשמור ויציל. פחד ממי מה שקורה. אנחנו צריכים להתפלל לדור הזה, תדעו לכם, על עצמנו. אנשים פה יושנים בעמידה, תדעו לכם. וישימו עליו שרי מיסים. ממש כמו במצרים אני רואה את זה. מס על הדלק, עכשיו רוצים להעלות את הארנונה. מס על אחת פעמים, שישי לחת ולרחוב מה לאכול, ואף שלך לא יהיה מה לאכול. מס על אור ומס על ה, מס עכשיו מעלים את הפיצוחים. אני גם לשמור שבת, אם אני רוצה קצת פיצוחים, גם איזה יקחו לך. כל מה שקשור לתואר בקבוקי יין עכשיו, מיץ ענבים, מעלים את המחיר. למה מי קונה מיץ ענבים? רק חרדים, לעשות קידוש. כל דבר שקשור לקדושה הם מפריעים. אבל מה? אלה ברכב, אלה בסוסים, תעשה מה שאתה רוצה, קח איתך את עבאס, ואנחנו בשם אדוני לא נזכיר. תזכור בסוף, הם הקראו ונפלו. אתם תראו, זה ייקח זמן או לא זמן. אתם תראו, כל אלה יפלו. אין אחד מהם שישאר, כולם יפלו, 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 נפילה אחר נפילה. זה רק עניין של זמן. מי שקם על השם ועל תורתו, רבותיי, לא הצליח אנטיוכוס. ולא הצליח נבוכדנצר, ולא הצליח סנחריב, ולא הצליח המן, ולא אחשוורוש, ואף אחד לא יעזור לו כלום. זה, זה, זה רק עניין של... ההיסטוריה חוזרת על עצמה. פעם היה שרי מיסים, ויענו אותו, וישימו על שרי מיסים למען ענותו? כמו יום יש! בגלל זה אתכם בחרית כראשית, הכל חוזר על עצמו. מה? עד שלא יזעקו בני ישראל אל השם, רק אז יגיע גאולה. צריך לזעוק. ואנשים יום פה יתרגלו. תהילות אחת פעמי, אני אשטוף כלים. טיפש, השם מדבר איתך שתעשה משהו. טוב, השם נותן עוד כפה. טוב, אז אני לא אוכל את זה. יושנים פה בעמידה, חבר'ה, יושנים פה בעמידה. צריך להתפלל, צריך לצעוק אל השם, צריך לבקש. לא לשבת בשקט. אברהם אבינו, אין לו ילדים. הוא מתפלל. שרה עומדת מתפללת. כמה תפילות אתם חושבים אברהם מתפלל במשך החיים שלו שיהיו לו ילדים, אה? בלי סוף, כמה שרה התפללה? כמה יצחק התפלל. ומה הוא קיבל? ילד אחד. אמרתי לכם, השני, מיותר. מה יצחק קיבל? גם שניים, השני, מיותר. יצחק, עשיו בחוץ. יעקב אבינו מקבל 12 שבטי יעדות לישראל. וכמה תפילות, וכמה בחיות, וזאת עקרה, וזאת עקרה. מה קרה? מה, כל מי שדתי נהיה עקרה? מה קרה פה? הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. מה הפשט? מה זה מתאווה? אתם יודעים מה זה מתאווה? לפחות כביכול מתאווה זה כמו צמא. הרי הגזמת, איך אתה אומר דבר כזה? אני? אני לא יכול להגיד את זה. אם חז"ל היו אומרים, אין לי רשות למר. חז"ל אומרים על דוד המלך. מי הוא יצא? ממי יצא דוד המלך? מרות המואביה. מה אומרת? למה קראו שמה רות? השם שלה זה לא היה רות. קראו לה גילית. זה השם שלה, שהייתה בבת של מלך עגלון, מלך מואב, קראו לה גילית. גילית קראו לה. כמו השמות של היום, גילית, צהורית,
דובדבנית, אשכולית. פעם אחת אמרה לי, אמרתי, אמרה לי, תברך אותי, אמרתי, איך קוראים לה? אמרה לי, אשכולית, בת זה. אשכולית. מה זה? אתה שומע היום שמות, אתה יכול להתעלף. פעם אחת אמר לי בשיעור ביום שלישי, הרב, תברך את רפאל, בת מיכל. אמרתי לו, בן, אמר לי, לא, בת. גם את השם שלי הדביקו על נשים כבר. רפאל, בת מיכל. דניאל, נהיה בת. פנים, בנות, בנות, בנים. איך קוראים לך? נועם. איך נהיית נועם אם את בת? זה בנו של אבי, נועם, השם אלוקינו עלינו. איך נהיית נועם? נועם, יאללה. מטורף! זה מטורף! דברים מזויים קוראים בינינו. אבל גילית קראו לה אז. איך התחזרה בתשובה, מה קראו לה? רות. למה רות? אז חז"ל אומרים, רות, למה קראו לה רות? שיצא ממנה, שימו לב למילים, שיצא ממנה דוד המלך, שריבהו, רות מלשון להרוות, ריבהו לקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. אתם יודעים מה זה ריבהו? אדם צמא. ראיתם? ראית את הכוס הזאתי? איך אני מרגיש עכשיו? וואו, היה לי יבש בפה. מישהו בא, מים קרים על נפש עייפה. כביכול הקדוש ברוך הוא צמא. בא דוד המלך, ריבהו לקדוש ברוך הוא. איזה דוד, איזה תפילות. קלו תפילות דוד בן ישי. איזה מילים הוא אומר שמה. צמא נפשי לאלוהים ליל חי, מתי יבוא ויראה פני אלוהים? הייתה לי דמעתי לחם יומם ולילה, ויאמר אלי כל יום אני אלוהיך. צמא, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם, ליבי ובשרי אלוהים לחי, גם ציפור. איזה מילים! אתה שומע את המילים שלו, אתה מתעלף! מה זה? ריבהו לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מתאווה? כביכול כמו שאפשר, זה פחד להגיד, תאווה! אתה מתאווה למשהו, תאווה של השם, מה? שמע תפילה של צדיקים. עכשיו בוא נשאל שאלה. מה, הקדוש ברוך הוא צריך שהצדיקים יתפעלו כל כך הרבה שלתת להם? וואלה, זה צדיק, הוא צריך, ותגזר עומר ויקום לך, ועל כל דרך הנוגה עוד. תתפלל, אני אביא לך. למה צריך להתפלל לצדיק הרבה? של מה? תראה, תשמע את כמה ילדים. משריץ. עפים לו ילדים מכל כיוון. תראה את עשיו. אלופי עשיו, אלוף האוליבה, מה? אלוף פינון, אלוף עלווה, אלוף חלווה, אלוף שלווה, אלוף במבה. מה הולך שם? לא נגמר. תראה כמה. תראה פה, מה זה? זה הגיוני? אלא מהי רבותיי, דעו לכם. למה הקדוש ברוך הוא נתן לצדיקים להתפלל כל כך הרבה, גם לאברהם, גם ליצחק, גם ליעקב אבינו, על הצרות שהיו לו עם לבן? למה? למה השם עשה ליעקב את כל הצרות האלה? אתם יודעים למה? של מה? שיעקב אבינו התפלל לא רק על עצמו, על כל הדורות שיצאו ממנו. ועד היום אנחנו חיים בזכות האבות הקדושים. זכות אבות לא תמה. הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו היום, כל התפילות שמתפללו, אז השם נתן להם לסבול כביכול, להתפלל, כדי שאנחנו נבשע בזכות התפילות שלהם. משה רבנו, 515 תפילות. כל התפילות האלה מגינות עלינו. רבי נחמן ברסלב עליו ושלום כותב, דע לך, לפעמים אדם מתפלל, אומר, לא ענו לי. מה לא ענו לי? ביקשתי, לא ענו לי. עוד פעם ועוד פעם. אז כן, זה רוצה להתחתן, שידוך, שידוך, שידוך. נהיה לו כבר סיבוך במוח, סיבוך, סידוך. שהוא לא כבר לא מה אומר, סיבוך, שידוך, הוא לא יודע מה הוא אומר. פלל, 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 פלל. איפה זה? אומר הרב, דע לך, יש בשמיים דבר שנקרא נוד. נוד זה חמד. כתוב, שימה דמעתי בנודיך. רבי שמואל, קח את הדמעה שלי, שים את זה, תשמור לי אותה. מה זה? אומר, דע לך, לפעמים אדם מתפעל עכשיו על משהו, ולא נענה. אומר, אין דבר כזה לא נענה. אין פה נענה שיבא ולואיזה. מה זה לא נענה? למה לא נענה? התפללת? תפילה יש לכוח. מה הפשט? אומר הרב, דע לך, הקדוש ברוך הוא לוקח את התפילה הזאת ושומר לך אותה. למתי? יש זמנים, רבותיי, שאדם בר בינה יגיע למצב שמרוב שהבעיה שלו היא גדולה, אפילו כוח לפתוח את הפה אין לו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? התפילה שהתפלל אז על שידוך, היום הוא עוזר לו בפרנסה. התפילה שהוא התפלל אז על שידוך, עוזר לו היום באני יודע מה למצוא דירה. התפילה שהוא התפלל אז על שידוך, עכשיו עוזר לו באני יודע שהוא חולה, מוציא אותו ממיטת חוליו. שומר לו הקדוש ברוך הוא את זה, שמה, מוציא, יאללה, תשתמש בזה. פורט לו את זה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. כוח של תפילה זה לא משהו שכאן ועכשיו ונגמר. זה חביבי, פירות זה פירות ופרה פרה פירות. אתה צריך להתפלל. ולאו דווקא תפילת 18. אדם צריך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם אבא שלו, כדבר איש אל רעהו.
דבר איתו. תפילה, שמתפללים זה תפילה, אבל צריך גם את השפה שלך. הקדוש ברוך הוא מחכה שהבן שלו יתקשר אליו. שיהיה איתו בקשר. דבר איתי. ספר לי. כמה שאדם יעשה את הדברים הללו, זה דבר שמקרב אותו לקדוש ברוך הוא. גם רווח של קרבן השם, וגם רווח שהדברים הרבה יותר זורמים ויותר הולכים טוב. לכן, כשאדם יוחז בתפילה, זה תדעו לכם יצרה לא רוצה שתעשה. הכי הדבר שהוא שונא ומפחד ממנו, זה תפילה. יעקב אבינו. איך אומר לי יוסף? אנחנו נתקרב עוד מעט לפרשת ויחי, שלקחתי מיד האמורי וקשתי, שלקחתי מיד האמורי וחרבי וקשתי. מה אומר התרגום הנוקלוש בחרבי וקשתי? יעקב אבינו מתפאר בחרב וקשת? בצלותי ובעותי, בתפילה שלי ובבקשה שלי. זה החרב והקשת של יעקב אבינו. זה חרבות, רבותיי. זה קשתות. זה חיצים. זה גירה בעיני די. כולם קטרגים. פלל. פלל. ותראו, כמו שאמרנו בהתחלה. כמה שאתה רואה, בגלל ש... בזה שאתה רואה כמה תפילה קשה, מזה תבין כמה הדבר הזה גדול. כמה הפרעות וכמה בלבולים וכמה כן, כן לעשות, לא לעשות, כן להתפעל, לא להתפעל, ועד שכבר מתפלל, אז חצי לב, חצי לשון, חצי כאן, חצי שם. אמץ. התאמץ, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני. אתה חייב לאמץ את לבך. שהפה והלב יהיו ביחד. יהיו לי רצון עם רפי והגיעו לי בי. זה לא להגיד מילים וחושב במקומות אחרים. אנחנו בני אדם, נכון. לא יעזור לאף אחד. יש לנו את הבריחות האלה. כל אחד. אף אחד לא יכול... מרן כותב בשולחן ארוך, שאין היום אדם שיכול להגיד שהוא מכוון מתחילה ועד סוף. מרן שולחן ארוך. אין אדם כזה. מי יכול לכוון מתחילה ועד סוף? או, אולי... אנשים יחידים, חד בדרה, כמו אבא סאלי, ואני יודע מה גדולי דור. אפילו מרן הבית יוסף. או באמצע התפילה היה חושב על לימוד. רבנו הארי, היה מתפלל ביחד, הבית יוסף באותו בית כנסת. רבנו הארי היה מתפלל על פי הקבלה. הבית יוסף היה מתפלל על פי הפשט. ועם כל זה רבנו הארי היה מסיים את התפילה לפני כולם. 5 דקות הוא מסיים. יש כאלה, מתפלל בסידור הרשש. באו... פעם התפללתי בגשם מקובלים. ברחתי באמצע. הלכתי לישיבה של הרב דרזי בירושלים שהוא לקח אותי, אמרתי עוד פעם תביא אותי לפה, נשבוך את כל העצמות שלך. תפילת מנחה 3.5 שעות. הייתי לא תגיד לי מה זה, גיפור אין דבר כזה. מה זה? אין דברים כאלה. ברחתי, אמרתי תעזוב אותי, מה אני מקובל? מה אתה שאני אעשה פה? אני אסתכל עליהם כמו שהוא, מה אני אעשה פה? מה יעזוב אותי? מה אתה? והוא מבסוט, מה אתה מבסוט? מה זה עושה לי? מה זה עושה לי? משהו? משגע אותי, מביא לי עצבים, תוציא אותי החוצה. מה יש לי לעשות פה? בסדר, אני רואה, זה יפה, חזק וברוך. מה זה קשור אליי? זה סתם, אני אעמוד פה עכשיו, אסתכל עליהם איך משהו, בו, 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 זה לא עוזר לי. מטורף! רבנו הארי, רבותיי, הוא מתפלל 18 יותר מהר מאיתנו. למה? הוא לא צריך לחשוב. כל הכוונות אצלו זה כמו שאתה מכוון, כמו שאתה אומר מילה, אותו דבר. הוא חי בתוך הקבלה, הוא שוחה בתוך העולמות העליונים. זה לא שהוא צריך כוון. יש הבדל בין כוונה לבין אחד שהשיג את ההשגות האלה. הוא נמצא שם, הוא מטייל בעולמות העליונים. הבן הוא עריך 5 דקות תפילה 18 סיים. עם כל הכוונות. סיפרתי לכם פעם, הסיפור הידוע שרבי יעקב אבו חצירה, עליו שלום, היה, הבן שלו הלך, הוציא ספר כוונות, שנה שלמה הסתגר בחדר, כזה אובי ספר כוונות. ובא יראה את זה לאבא שלו, רבי יעקב, עליו שלום. הסתכל בזה, עשה ככה. בני, אם חכם לי בך, ישמח לי בי גם אני. אבל תדע לך שכל האובי של הספר שלך, אני מכוון אותו רק כשאני מריח את הטבק. שמעתם, הוא עושה ככה, כל זה כבר בראש שלו. שאל אותי איך זה יכול להיות. אתה חושב אותיות, הוא לא חושב אותיות, הוא שוחה בתוך עולם, הוא שם. הוא שם. הוא לא פה. אתה צריך לעשות כוונות, שאתה... הוא לא כוונות, הוא שם. קיצור, רבנו הארי תמיד היה מסיים תפילת 18 לפני הבית יוסף. ותמיד הוא היה מצווה על החזן, לחכות לבית יוסף. הוא מראה דעת רע. פעם אחת, רואים בית יוסף מאריך, רבנו הארי אומר לחזן, מה קרה? תמיד מחכה לו, עכשיו מחכה לו? אף אחד לא שאל כלום. אחרי התפילה, בואו, רבנו, מה קרה? מה, אני אגיד לכם, כשהבית יוסף מתפלל, צריך לחכות לו. כשהוא לומד, באמצע התפילה אסור לחכות לו. היום הוא באמצע התפילה חשב על סוגיה. אני אגיד לכם גם מה הוא חשב, רבנו הרי יודע הכל. הוא הסתכל מהחלון, באמצע התפילה הוא פתאום פתח את העיניים, הוא רואה חמור שיש עליו שקים של חיטים. ופתאום עלה לו שאלה, אני רציתי לכתוב על זה. הזיעה של החמור, שנגעה בחיטים, היא פסלה אותם לפסח, זה מחמיץ או לא מחמיץ?
עכשיו הוא התפלפל, עכשיו הוא לא בתפילה. הוא אומר, כשבית יוסף מתפלל, צריך לחכות לו, שהוא לומד, אסור להתפלל לחכות לו. שאל אותו, תגיד, מה חשבת? הוא אומר, זה יעה של החמור. לא צריך להגיד, הוא יודע הכל. הוא פה והוא שם. אז זה... צריכים להבין שתפילה זה אין סוף, אין סוף. ומה שאנחנו מתפעלים היום, זה תפילה מסודרת. 19 ברכות יש לנו. 19 ברכות יש לנו בתפילת 18. קוראים לה 18 ו-19. הגמרא אומרת 19 ברכות, 18 ברכות כנגד, 18 חוליות שבשדרה. אתה משתחווה, כל ה-18 חוליות. קל עצמותי, תאמר, נא, אדם משתחווה, צריך להשתחוות עד שיתפקקו כל חוליות שבשדרה. אומרת הגמרא, אבל תקנו תפילת 19. מה? אומרת הגמרא, זה כנגד החוליה 19. גם לזה נמצא עוד חוליה. היא חיכתה בצד בשביל שעשו עוד אחד, למינים ולמלשינים, זה חוליה של המינים והמלשינים שם. אומר אמרים חז"ל, אומר רבנו ארי, דע לך, שכל הכוונות, שמה שאנחנו מפעילים תפילת 18, זה הכל על פי עולמות עליונים. מי תיקן אותה? אנשי כנסת הגדולה. אתם יודעים מי יודע כשאנשי כנסת הגדולה? זה כל רז לא הניס להו, זה אי אפשר לתאר, הם היו שוחים בעולמות עליונים. אומר רבנו ארי, דע לך, כל הכוונות שכיוונו המקובלים, אני, הרשש, לא משנה מי, זה אפילו לא טיפה מן הים ממה שכיוונו לך אנשי כנסת הגדולה בתפילת 18. מה אתם אומרים? אתם מבינים מה זה גודל של תפילה? ומה שכיוונו אנשי כנסת הגדולה זו לא טיפה מן הים מהכוונות שמשה רבנו קיבל לתפילתו שהתפלל בבית חנה. מה אתם אומרים? אפשר לאבד? זה אין סוף. אז לפחות אני לא מתיימר לומר שאני מקובל. אבל אני מתפלל לפחות את מה שכתוב. ומה אני מבקש? המשנה ברורה מביא. היה הרש מקינון. הרש מקינון היה אחד מגדולי המקובלים. אומר המשנה ברורה, אף על פי שהרש מקינון היה מקובל עצום, היה מתפלל בפשטות ותמימות כתינוק בן יומו. לא עושה כוונות בתפילה. אפילו שידע את כל הכוונות, העדיף להתפלל בפשטות. כי יש דבר כזה של תפילה של מעומק הלב. מי שמקובל הוא קובל, אבל אנחנו לפחות רבותיי. בוא נושא העולם, אני אגיד לך משהו, אתם מכירים את הסיפור של אותו אחד, שהבעל שם טוב אמר שהתפילה שלו העלתה את כל התפילות. רבנו ארי, סליחה, היה שנה אחת, בזה אני מסיים, רבנו ארי שנה אחת, היה... ראש השנה, ומי מתפלל עם רבנו ארי בצפת? כל המקובלים, כל אחד מעניק חמה בקומתו. וכל שנה הם היו שואלים את רבנו ארי, איך התפילה עלתה השנה? אותה שנה הם התפללו שם כל המקובלים, בדרך כלל רק מקובלים מתפללים שם. מי מתפלל איתם? אנשים פשוטים, כמו שאמרתי לך, נכנסתי לתפילה של מקובלים, ברחתי. מה עשי שם? אז אותה שנה הגיע אז אחד מהאנוסי ספרד. אנוסי ספרד, זה אנשים, אתם יודעים מה זה אנוסים? הם היו בספרד. ספרד ימח שמם ויאבד זכרם של הנוצרים הללו, מה הם עשו ליהודים שם. האינקוויזיציות. אוי ואבוי ליהודי שתפסו אותו שומר תורה ומצוות. היו מעלים אותם על המדורות באותו דפה, מענים אותם מילואים נוראים, ימח שמה ויאבד זכרם. אז הם היו אנוסים. מה זה אנוסים? עושים כל מיני דברים בסתר, חופרים חפירות מערות מתחת לאדמה, עושים ליל הסדר מתחת לאדמה, תפילות מתחת לאדמה, כיפור, וברחוב הולכים בלי כיפה ואומרים לעצמם לגויים שהם התנצרו. אבל שהיו תופסים אותם, שאחר כך קולטים אותם, אוי ואבוי מה היו עושים להם. משפחות אנוסים היו שורפים אותם מרחם אנשים איזה עינויים. אי אפשר לתאר מה היה במרתפי האינקוויזיציות, אף אחד לא רוצה לדבר על זה. כל פנים, אז הוא היה משפחה של אנוסים. אז הוא עלה לארץ, הוא הגיע לצפת, הוא ראה בית כנסת, נכנס, הוא לא מצא עם מי להתפלל, בא להתפלל שם. עכשיו הוא לא יודע להתפלל גם, הוא לא יודע כלום. עכשיו הוא לא יודע, היה לו בתוך התיק סידור של אבא שלו, הוא לא יודע גם לקרוא. הוא גדל בתור נוצרי, רק הוא יודע שהוא יהודי. הוא יודע שעכשיו זה יום כיפור. אז הוא עומד, מחזיק את הסידור הפוך, קובלים רואים אותו. לא מספיק שהגיע פה אחד, לא יודע כוונות, הוא לא יודע גם לכוון את הסידור, לא רק כוונות הוא לא יודע. סידור מחזיק הפוך, והוא מתנדנד עם כולם, והוא בוכה, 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 בוכה. כל התפילות הוא היה. זה פלא פלאות, רבותיי. אנחנו שיודעים להתפלל, לא יכולים להחזיק מעמד בתפילות כאלה ארוכות. תארו לעצמכם אחד כזה שלא יודע להתפלל ומחזיק תפילות. אני רוצה להגיד לכם, שאצלנו בבית כנסת מישהו, אני רואה אותו ואני חושב לעצמי, בואי נא אצל הקדוש ברוך הוא זה. אי אפשר לתאר את השכר שלו. רבותיי, מתפלל איתנו כל שבת, כל התפילות, מההתחלה ועד הסוף. אדם אילם וחרש. תארו לעצמכם, הוא יושב בתפילה, הוא לא שומע כלום. לא קריאת התורה, הוא לא מדבר. הוא מתפלל עם העיניים ככה. וצריכים להגיד קדיש. יש לו קדיש על מישהו להגיד, הוא עומד ועושה ככה. אני מסתכל עליו ואני אומר, בואי נעשה. מי יכול לתאר מה זה הדבר הזה? מה זה הלב הזה? מה הבן אדם? מי יכול להחזיק מה? מה אתה? יושב ועולם הדממה. מה הוא עושה פה? הוא רואה אנשים, הוא רואה את המתנדנדים, השפתיים שלהם זאת, אבל הוא לא קשור. וזה ככה.
סוף התפילה, אחרי שנגמר יום כיפור, בוא לרבנו הרי, רבנו, איך היו התפילות השנה? אמר להם, פילי פלאות! העלו לנו את התפילות הכי גבוה שהיה! הרב, מי זה היה? הוא, הרב, בטח התפילות של הרב, אמר להם, לא! אמר להם, היה פה יהודי אנוס כאן מאחורה, הוא ילד את התפילות של כולם. אמרו, מה? זה שהסתכלנו עליו, כאילו, איפה הוא נפל, הוא ילד את התפילות? אמר להם, כן. איך? אמר להם, איך תקראו לו? קראו לו. אמר לו, הרב, תגיד איך התפללת? הרב, אל תקפיד עליי, לא יודע להתפלל. מה אמרת? אמר לו, לא, זה טוב, תגיד לי, מה אמרת? אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע להתפלל. לא יודע כלום, אני אנוס, אבא שלי הביא לי סידור, אני לא יודע אפילו להחזיק אותו. הרב פותח, בכלל רואה שזה מחזור של סוכות, הוא מחזיק לך בכלל ביום כיפור. מה אתה עושה? אני לא יודע כלום, הרב. אז מה עשית? אומר, אגיד לך את האמת, משהו אחד אני כן יודע, א', ב', ג', ד'. אמרתי את כל א', ב', בלי הפסקה, א', ב', ג', ד', זה היה תפילה שהתפללתי. מה עשית? אמרתי לה, כשבחור פשוט, אני לא יודע להתפלל. קח את האותיות, חבר בהם איזה תפילה שאתה רוצה. תעשה הכי יפה. אמר להם, זה עילת התפילות של כולם, המתמימות שלו. אז תבינו, בן אדם מתפלל באמת מהלב, ורוצה את השם, מתפלל, מבקש, משתבח שם מולד, הכל פתוח. רק תיסע. רבנו הארי מעיד, עם כל הכוונות של כל המקובלים האלה, תראה את הפשוט הזה, מה עשה? פלל. פלל, ידידי, אל תעשה חשבון לכלום, אל תעשה קושיות ואל תעשה תאות. להשתדל כמה שיותר, גם לפני התפילה להתפלל על התפילה שתעלה טוב, ושיהיה לנו כוונה בתפילה, ושהמחשבות לא יטרידו אותנו, יש סגולות, יש תוקד על המזבח, תמיד לא תכבה, וכן על זה הדרך. משנה ברורה מביא, אם אדם בא לו מחשבות זרות בתפילה, יעשה פי, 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 פלטי, פלטי ויוסף, פלטי יוסף, פלטי יוסף. זה מותר להגיד, אסור להגיד, לא ייכנס לזה עכשיו דינית, אבל לפחות במחשבה. אבל יש דברים שאפשר לעשות. לא, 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 לא. מרן כותב בשולחן ערוך, באמצע התפילה בן אדם פתאום בא לו מחשבות. לא משנה, בא לו מחשבות עכשיו על ביטוח לאומי. ואיך הוא גומר את החודש, ואיפה הוא מביא את הכסף, ואיפה זה פתאום. אתה קולט את זה, אתה מתפלל ואתה בכלל בתפילה. מה עושים? אומר מרן השולחן ערוך, תעצור את התפילה. אל תמשיך. תמשיך עם המחשבה. סייטה. סייטה. בסדר? סיימת? היית על ביטוח לאומי, סגרת את החובות, הכל בסדר? תחזור לתפילה. תראו כמה זה חכם. שולחן ערוך. שחושבים, מי ששומע את זה, זה נשמע לו כאילו זה ספר של איזה אדמו"ר. שולחן ערוך, אח שלי. מה אתה נלחם עם מחשבות? מחשבות לא נלחמים, תדעו לכם. מי שנלחם עם מחשבה נהיית יותר חזקה. אתה רוצה, יצר הרגע, מה אתה רוצה? את המחשבה שנייה, שנייה. תפילה תמתין לי שנייה. כן, מה אתה רוצה? יופי. חזק וברוך, רבי חנן הקשיא אומר, יאללה, לך. שלום שלום. ככה צריך לעשות. זה דברים שאם אדם יחיה אותם, אז הכל הרבה יותר קל, הכל הרבה זורם, הרבה יותר. אתה נהנה מהתפילה, אתה מרגיש שעבדת, אתה יכול ממש מזיע מהתפילה. פרו עולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שאנחנו באמת נזכר, רבותיי, באמת להתפלל, להתפלל, להתפלל. הספר הזה, ספר שערי עבודה לרבנו יונה, הוא ספר גדול מאוד, ידעו לכם, מלא מלא כוח יש בו. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שזכות ראש רבנו יונה גירון יעמוד לנו. כל ישראל אחינו יזכה לגאולה שלמה, בזכות התפילות, ברור עולם יאמר די לצרותינו. שלח לנו משיח צדקנו, ומהרה בימינו, אמן ואמן.